נשלח. יאללה, בוא נעשה, לא? בואו רגע לבחוץ, כל מי שבפנים. אה, זה לא כתיב עוד נראה לי. יש פה גם רענית אסף? איפה הכתר של... הכתר הטבעוני של אסף. וזה לא פורח היום יום הולדת לאסף. חג לא שמח על הדין. על הדין? אתה בן 26? תודה רבה. מה שיצא לריקוד הגשם. וגם תודה על השותפות והפקה משותפת שאנחנו עושים ביחד.